עכשיו, אתה צריך את הפוקוס שלו להוציא מהרצון שלו. זאת אומרת, אם הוא רוצה את זה, ואתה לא רוצה את זה, אז הוא שם לב שאתה מסרב. זאת אומרת, אנחנו צריכים שבמחשבה שלו, שהרצון שלו לא יהיה על מה שהוא רוצה, שאתה לא רוצה. זה ברור? יפה. עכשיו, אתה יכול לשאול שאלה אחרת. אתה יכול להגיד לדוגמה, איך אפשר לגרום למישהו להבין. לא, נלך לשם. אתה יכול, לדוגמה, לשאול את עצמך שאלה אחרת. אתה יכול לשאול, איך אפשר לגרום למישהו שאתה מסרב לרצונו, והוא שם לב שאתה מסרב לרצונו, והוא נגיד לא נפגע מזה. או נגיד משהו כזה, אתה מבין? אבל בהנחה שיש מישהו שרוצה משהו ואתה רוצה לסרב למה שהוא רוצה, אתה צריך להעביר את הפוקוס שלו למה שהוא רוצה, לרצון אחר. אתה הבנת? מה הבנת? לגרום לו לא לחשוב על מה שהוא רוצה. קודם כל לוגית. לסרב פירושו להתעלם מרצון. יש לו רצון חיסרון, ואתה אומר, אני לא רוצה למלא לו את החיסרון הזה. או אני אפילו רוצה שישאר לו החיסרון הזה, ואתה רוצה לסרב לרצון שלו בלי שהוא ירגיש. מה זה אומר בלי שהוא ירגיש? בלי שבאותו רגע הוא יחשוב על הרצון שלו ויחשוב על זה שאתה לא רוצה למלא את רצונו. תשובה, מחשבתו צריכה לחשוב על רצון אחר. זו, זה הנוסחה, זה הדרך. עכשיו, ואיך גורמים למישהו לא לחשוב על מה שהוא רוצה? אז יש כמה דרכים. או שאתה בודק מה הוא רוצה יותר, ואז אתה מעלה נושא אחר שיותר מעניין אותו, או שאתה שואל את עצמך למה הוא רוצה את מה שהוא רוצה, ואז אתה מטיל ספק למה שהוא רוצה, ואז הוא פחות רוצה את זה. תראה, נגיד לדוגמה שהלקוח רוצה ממך הנחה. דוגמה. או הלקוח אומר לך, אני רוצה הנחה, ואז נגיד, עכשיו, הוא רוצה הנחה, אתה לא רוצה לתת לו הנחה. נגיד, אז מה אתה עושה? או אתה צריך או להעביר נושא למשהו שהוא רוצה יותר. מה הוא רוצה יותר מהנחה? יותר מהנחה הוא רוצה לדעת שהמוצר הוא X. אז אתה אומר לו, תקשיב, אתה יודע, יש עוד משהו שלא אמרתי לך על המוצר שהוא ככה וככה. עכשיו, הוא יותר חשוב לו לדעת שהמוצר הוא ככה וככה יותר מאשר ההנחה. נגיד. אתה מבין את הכוונה? אתה לוקח את הבן אדם, יש לו רצונות, אתה אומר, בוא נבדוק מה הוא רוצה יותר מאשר ההנחה. מה הוא רוצה יותר מאשר ההנחה? הוא רוצה להיות בטוח שהמשלוח הגיע בזמן. אם נגיד אני אשאל את הלקוח, תגיד לי, מה חשוב לך יותר, לקבל הנחה או להיות בטוח שהמוצר הזה יחזיק להרבה שנים? המוצר יחזיק להרבה שנים? זה יותר חשוב, נכון? זה מטריד אותו. אז תסביר לו בבקשה שתיתן לו עוד דברים חשובים אחרים שמעסיקים אותו, שהוא ישכח את מה שהוא רצה קודם. זה תשובה אחת. תשובה שנייה, אתה צריך לשאול את עצמך, למה הוא רוצה הנחה? למה זה חסר לו? למה הוא רוצה הנחה? כי נגיד הוא חושב שאשתו נגיד, תגיד לו שזה, למה הוא בזבז הרבה כסף. זאת אומרת, בעצם, זה לא חסר לו באמת, הוא נגיד רוצה הנחה. אתה אומר, אני רוצה לסרב לו, בלי שהוא ישים לב. אז מה שאתה בעצם צריך לעשות זה להוריד את רמת הסירוב שלו. נגיד, תראה, רגע, למה הוא רוצה הנחה? כי הוא לא אכפת לו על הכסף, אכפת לו על נגיד זה שאנשים יחשבו שמשהו קנה זה יקר מדי. אז אתה אומר לו, אז אתה כאילו צריך לזהות את זה, את הסיבה שבגללה הוא רוצה הנחה, או לזהות את בעצם את הסיבה שבגללה הוא רוצה משהו שאתה לא רוצה, ולמצוא לזה איזה פתרון. מה זאת אומרת למצוא פתרון? אני דוגמה להגיד לו, אתה יודע, וכולם יעריצו אותך על זה שקנית את זה, אתה יודע לך, אתה עושה פה עסקה טובה. אז כאילו אתה בעצם מסרב למה שהוא רצה הנחה, בלי שהוא שם לב, כי אתה כאילו אמרת, רגע, למה הוא רצה את זה? בגלל משהו, אוקיי, בוא נפתור את הבעיה הזאת מלמטה, ואז המילה הוא לא רצה את זה, ואז הוא לא שם לב שסרבתי למה שהוא רצה. אתה הבנת? מה הבנת? צריך לזהות למה הוא רוצה את זה. יש שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה ברגע שהוא רוצה, מה לעשות? לזהות מה הוא רוצה, ואז להוריד לו לשאול למה הוא רוצה את זה, ואז... לא, אפשרות ראשונה היא לבדוק מה הוא רוצה יותר. כן. ואז מה לדוגמה? תן דוגמה עכשיו, תן דוגמה אחרת. נגיד עובד שלך מבקש לצאת מוקדם. עובד מבקש לצאת מוקדם מהעבודה, אוקיי. מהעבודה. אתה רוצה לסרב לו בלי להגיד לו לא רוצה שתצא מוקדם. למרות שבסופו של דבר הוא יודע שהוא לא יצא מוקדם. אז מה שתי האפשרויות? אפשר גם לעשות אדם ביחד. אפשרות ראשונה אומרת, בוא נבדוק איזה דבר הוא חושב שחשוב לו יותר מה לצאת מוקדם. מה הוא חושב שחשוב לו יותר מה לצאת מוקדם? נגיד זה שצריך להספיק, תגיד לי משאלות עובד, תגיד לי מה חשוב לך יותר, לצאת שעה מוקדם
או להיות בטוח שהפרויקט הזה יסתיים בזמן. בטוח למה? למה הוא רוצה להיות בטוח שהפרויקט הזה יסתיים בזמן? כי הוא יודע שזה משפיע על המשכורת שלו, על העסקה שלו, נגיד. אז אתה צריך להעביר נושא, להגיד לו, אתה יודע, אנחנו כרגע צריכים משקיעים בפרויקט. כאילו להעביר נושא למשהו שאתה חושב שיהיה חשוב בעיניו יותר. הבנת? תן את הדוגמה מאצלך. נגיד אומרך, אני רוצה לצאת לעבודה, רוצה לצאת אותה מוקדם, מה אתה? איזה נושא אתה יכול לדבר שהוא ישכח איזשהו, שזה יותר חשוב מאשר לצאת מעבודה בזמן? המשימות שיש לו לעשות. אוקיי. עכשיו, מה האמת? מה חשוב יותר, המשימות או לצאת בזמן? לצאת מוקדם. אלא מה? שהמשכורת שהוא יקבל בסוף החודש יותר חשובה לו מאשר לצאת מוקדם. ולכן, כשאתה מדבר איתו על המשימות, אתה בעצם מזכיר לו כזה, אתה יודע, זה קשור עכשיו למשכורת שלך, אז תשאר פה, זה יותר חשוב מלצאת מוקדם. אתה לא סירבת לו, לא אמרת לו, אני לא רוצה שתצא מוקדם. הרי אמרת לו, אתה יודע שיש לך עוד משימות לעשות. מבחינתי תצא מוקדם, אבל יש לך עוד משימות לעשות. אתה מבין, אז אתה מכניס אותו לפרדוקס, והרצון הזה מתגבר על הרצון הזה. לא, אני לא, אני מבחינתי תצא. אין בעיה. אבל אתה יודע שזה בא על חשבון המשכורת. תמיד הכוונה. אתה כאילו אומר, אני מבחינתי בכלל לא מסרב לך. אני לא מסרב, מה פתאום? אני רק מזכיר לך שאם תעשה את זה, תהיה בעיה. זה כמו, ניתן לו הצעה שהוא לא יכול לסרב לה. מכיר את זה? לא מסרבים. לא מסרבים. כמו שנותנים באתר את כל ה-MP3. תקשיב, לא כדאי לך, לא כדאי לך להתחיל לריב איתי, כי אתה מסבך את עצמך, ושתדע לך שיש לי זיכרון טוב. שמעת מה אמרתי? אתה רוצה שאני אביא לך היפוך שיקסח אותך? חבל, אל תתחיל עם זה. אוקיי, עכשיו תביא את הדרך השנייה. מה הדרך השנייה? לבדוק למה הוא רוצה לצאת בזמן, למה הוא רוצה לצאת יותר מוקדם, ו... נגיד לשאול אותו, למה אתה רוצה לצאת יותר מוקדם? לא, לשאול אותו, למה אתה רוצה לצאת יותר מוקדם? אז מה אני אגיד לך? כי יש פה עניין מסודות. אה? אני רוצה ללכת לעשות שיעורי בית. לא, אני אגיד שאומרך, יש לי סידורים. בסדר, הבנתי סידורים, יש לנו גם עבודה לעשות. איזה סידורים נגיד? מה דחוף? בדיקת איידס. מה זה אומרך? נעשה לסדר עכשיו. אבל זה רק בדיקה, צריך אותו מחר. אתה צריך לצאת מנקודת הנחה, שאם זה היה לו חייב לצאת, הוא היה יוצא גם אם הוא אומר לו תישאר, הוא בורח מהשאר. אם הוא באמת היה חייב לצאת, גם אם אתה אומר לו תישאר, הוא בורח. אתה מבין? זאת אומרת, שאם אומר לך אני רוצה לצאת מוקדם, כנראה שהוא לא חייב לצאת מוקדם. וכנראה שגם הוא יודע שהוא לא חייב לצאת מוקדם, כי אם הוא היה חייב לצאת מוקדם, הוא פשוט היה הולך. ואפילו לא תורך להגיד לך שהוא יצא מוקדם. אתה מבין? לכן אתה אומר, למה אתה רוצה לצאת מוקדם? כשאתה יודע מראש, לא משנה מה להגיד לך, אתה יכול להגיד לו שזה סובל דיכאון. אז אתה לא סירבת לו, אתה רק אמרת לו שהוא לא רוצה את זה באמת. עכשיו מה האמת? שהוא לא באמת רוצה לצאת מוקדם, כי אם הוא רוצה לצאת, הוא יצא בלי לשאול אותך. אתה הבנת? הבנו? אני רוצה להיפרד בנו, הוא לא נותן לי. רגע, הפוך אבל, איך גורמים... כן. איך גורמים לבקש הנחה? איך גורמים למוכר לתת לי כן הנחה? אוקיי, עכשיו בוא נלך מהכיוון ההפוך. נגיד שאתה רוצה שמישהו ייתן לך הנחה, והוא מסרב לך. אתה אומר, אני רוצה שהוא לא יסרב לי, בלי שהוא ישים לב. כי מה נתנו פה דוגמה? נתנו דוגמה של... נתן שוש, אני מדבר עכשיו. נתנו דוגמה של אם... מישהו מבקש ממך משהו, אתה רוצה לסרב לו מישהו ישים לב. עכשיו בוא ניתן את ההפוך, אתה מבקש ממישהו משהו והוא מסרב לך, אתה רוצה שהוא לא יסרב לך בלי לשים לב, שהוא כאילו ימלא את רצונך בלי לשים לב. אז בוא נביא את זה עוד פעם בשני היפוכים. אחד, אתה אומר למה הוא רוצה, למה הוא מסרב לי? כי. אני, למה הוא מסרב לי? כי הוא חושב שככה וככה. אז אתה אומר לו, לא, אין בעיה, מה הוא רוצה? נגיד לו שהוא ישיג את זה בדרך אחרת, ואז יש לו פחות אינטרס לסרב. דבר שני, אתה אומר, אין בעיה, למה הוא מסרב לי? כי ככה וככה, אבל יש משהו אחר שהוא רוצה יותר. נגיד לו, נכון שככה וככה, אבל... מה נגיד? תפריע את הדוגמה. אתה הולך לחנות, אתה רוצה הנחה. בדיוק אותו דבר, הגיוון הפוך. תן לי דוגמה ואכלתי לך. אתה הולך לחנות, אתה מבקש הנחה. הוא אומר לך, אני לא יכול לתת לך הנחה. עכשיו דוגמה, למה הוא לא רוצה לך הנחה? הוא רוצה את הכסף. עכשיו, דרך אחת להגיד לו, לא משנה תיתן הנחה, לא יקרה לך כלום, אתה מוכר את זה הרבה, אתה תרוויח דרך אחרים, אתה כאילו אומר לו, אתה לא רוצה לתת לי הנחה, אל תדאג, למה הוא לא רוצה לתת לי הנחה, הוא רוצה את הכסף. אל תדאג, אתה מצליחים, אתה מחר אתה מספיק, אתה מוכר מספיק, אתה מרוויח מספיק, כאילו אל תדאג, אתה תרוויח את זה במקומות אחרים, או אני אביא לך לקוחות אחרים, זה כאילו אני מנה לך את החיסרון בדרך אחרת,
בדרך אחת, וכאילו, אוקיי, וואלה, אז לא קריטי, ניתן לך הנחה, לא יקרה לי כלום. שירות נוספת, שאתה אומר לו, אוקיי, אם לא תיתן לך, לא יקנה את המוצר. מה אתה רוצה, אתה למכור את המוצר, או מה אתה רוצה, את הרווח של ה-50% או את הרווח של ה-20%, כאילו, מה אתה מעדיף? זה בדיוק אותו דבר. ואותו דבר בדיוק מהכיוון ההפוך, נגיד שהלקוח אומר, אין לי כסף. אתה אומר, אל תדאג, כסף הוא במקום אחר. או שאתה אומר לו, תראה, נכון שזה יקר, אבל מה אתה מעדיף? לא לקנות את המוצר? אתה מעדיף להישאר בלי? זה בדיוק אותו דבר רק מהכיוון ההפוך שלו. הכסף יוצא, בכל מקרה הכסף יוצא משהו לא. לא, אוקיי, בוא נגיד שמישהו אומר לך, בכל מקרה אתה תוציא את הכסף על משהו. מה הוא בעצם אומר? זה לא חסר לך. כאילו, הכסף פחות חסר לך. זה לא, כאילו, זה לא נובע מהשכל של השכר. שזה לא כאילו נובע מהשכל שלך יש משהו שאתה רוצה יותר, אלא מהשכל של לא יקרה כלום אם לא יהיה לך את הכסף, וזה כי בכל מקרה הוא יצא. ראיתם, זה בדיוק אותו דבר, שני אנשים, המוכר מנסה לשכנע את הלקוח לשלם יותר. הלקוח מנסה לשכנע את המוכר לשלם פחות. מה המוכר עושה כדי לשכנע את הלקוח? שתי דרכים, אחד, הוא אומר לו, תראה, נכון שזה עולה לך כסף, אבל אתה מקבל ככה וככה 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 וככה, שזה חשוב יותר מהכסף. שתיים, מה אתה מוטרד מהכסף? נו, תשלם עוד 100 שקל, מה קרה? בסדר, עוד 100 שקל, תבוא, תרוויח את 100 שקל במקום אחר, מה קרה? זה וריאציה. עכשיו, מהכיוון ההפוך, המוכר, הלקוח אומר למוכר, תקשיב, אם לא תיתן לי את ההנחה, אני לא אקנה את זה. כאילו, מה אומר לך? אבל מה המוכר אומר לך? אם לא תיתן לי עוד 100 שקל, לא לך את המוצר. אתה אומר למוכר, אם לא תיתן לי הנחה של 100 שקל, לא לך את העסקה. לא תרוויח גם את 100 שקל, לא תרוויח גם את 100 שקל שאתה מרוויח באחרי ההנחה של 100 שקל. עכשיו, זה ההיפוך של הדבר. עכשיו, המוכר אומר ללקוח, מה אתה דואג על 100 שקל? מה, אתה לא יכול להשיג עוד 100 שקל? אז הלקוח אומר למוכר, מה אתה דואג על 100 שקל? אתה לא יכול להשיג עוד 100 שקל. זה כמו נגיד שאתה בא נגיד למכולת, נגיד, מה צריכים להחזיר לך עודף? נגיד, ואז הוא כזה מסתכל עליך, מה אתה מסתכל על העודף? אתה אומר, תגיד לי, ואם לי היה חסר את הכסף, מה אתה מסתכל על העודף? מה, כאילו, מה ההבדל? אתה מבין? אתה אומר, אתה מוכר יותר אנשים, מה אכפת לך? הנה, בסדר, אז את הכסף שלי, תרוויח דרכו. לפעמים, עד כדי כך, אתה בא לאיזה מקום, אתה אומר, אני רוצה לבדוק את המחירים, לך, מה אתה עשה לי את החישוב של הכסף? אין לי בעיה, תן לי אותו במחיר של הזול. לא, אני צריך לבדוק כמה זה עולה. למה לבדוק כמה זה עולה? אבל אמרת שזה...